כל מי שלא יודע, זה הרב מהסרט סנוקר, ימשיך כבודו וכו'. מושי עושה את זה טוב, מושי. מה? זה לא איזה קטע שם? לא. יסתלקנו מביתי. בכל אופן, הדיסק הזה במקור נקרא תחת שיח היסמין, ואנחנו נשמיע לכם כרגע דוגמית קטנה מהסוף של הסיפור שמתחבר אל השיר המדובר. כולנו שווים בפני אללה, גם המלך, גם כותב העצים. כולנו אוהבים סיפור עם דמיון, כולנו אוהבים את המוזיקה. לכן נגנו, או אתם המשוררים, כי היום הוא יום האירוסין של ג'מאלי פורוש וג'ון קיש.